טוב חבר'ה, ביקשתם, קיבלתם, טיול ראשון עם חבר'ה הטובים. איזה בן אדם. הופה, הופה, הופה. לא בליגה שלך. עושים משקף איך אני רוצה דחוף לשקף. למה איכו לי העיניים חבר'ה? תסתכל, לא, זה לא אומר שהוא בסוף, זה אומר שאתה רק את ה... כן, כן, יאללה, בוא ניסע, בוא ניסע. בוא נמשיך להנוס, בוא. יאללה, בוא. דקה, החבר'ה פה משחררים לחץ, דקה. יאללה. אתה יודע לאיפה אתה נוסע? אה? כן, אבל אני לא יכול, אני חייב להיות אחרי כולם, אחי. יאללה. שלי כן, שלי לא יודע. שימו לב. אה? אצלו. שלי, שלי מתחתך שלנו, יאללה, בואו, לא דבר. שלו זה יאל גולן, אחי, שר שלו שירים. קדימה, תן לרועי סיבוב, נראה אם הוא ישתפר. זה מה אני אומר, אחי, לא, הבחור... תן לרועי, נראה אם הוא ישתפר. לא, אחי, יתחיל לשיר עוד לפני שהוא יעלה. רק בכיוון אליו. אני אצלם אתכם איך אתם יורדים. איך אני ארד פה? אחי, משם אתה תתחיל. בוא כאן. למה נשבור לך את הטרקטורון? לא. פה, תבוא פה, בסבבה, ככה. כן, באת מהגמבו. טוב, אבל אתה באמת אל תיקח אנשים ממקומות כאלה, איפה אתה רוצה להגיע? לא כולם פה כמוך רואי. מה שנראה לי הוא נהנה מלרדת, הוא ייקח מכל אחד עכשיו, אני אראה לכם דק. צריך לבחור מקום נכון פשוט, תשימו לב. תשימו לב לאיפה הם זה. אתה תבוא מימין.
איך שאתה? בדיוק אחי. בעדינות שמאלה, עכשיו תיקח יותר שמאלה שלא תתפך. כן, וימין, ימין. בדיוק. שמאלה, אותו דבר אחי. לאט לאט, אל תדאג. כן, עם הרגל. ככה הגיע ימינה טיפה נשאר, כן, כן. שנייה, אל תירד, אל תירד. אל תירד, אל תירד, הכל טוב, תעשה קדימה. אל תירד, אני איתך. אין לך נעלה, זה הבעיה. אני גם ככה? אתה אותו דבר, אתה יורד פה ואז ככה, אחי. תנסה להיות צמוד עם הגלגל שם. לאט לאט, אחי. הכל טוב, אתה טוב. טוב, כן. כן, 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 כן. בעדינות, כן. תן לו, בדיוק ככה. טוב אתה, טוב. טוב, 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 טוב. הגי ימינה טיפה. הגי ימינה. כן, כן, כן. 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 כן, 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 כן. ימינה הגי, ימינה אחי. טוב אתה, טוב. ואיך אני יורד פה? ממשיך, ממשיך, ממשיך ואז שמאלה. כן. בדיוק, בדיוק, טוב אתה, טוב. טוב. לאט לאט, בדיוק, לאט לאט עם ברקס, רגש. איפה ירדתם? שמאלה או ימינה? לא, לא, פה. דקה הוא יגיד לך, כי לא ראיתי. לא, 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 קח לפה. רגע, רגע. קח את ההגה לפה. לפה. אני איפול, אחי, אני איפול. לא, אז אתה צריך. רד, רד מהכלי. רד מהכלי. אל תדאג, אל תדאג. אל תדאג, אני... רד, רד. רד לכיוון ההוא, כן? רד, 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 אל תדאג. כן, הכל בסדר. הכל בסדר. הכל בסדר. תנתק אותו, נראה לי, שלא יהיה פתאום הגז. כן. יאללה, מתחיל. תן לו לדרדר, עזוב, עזוב. עם הברקס אתה, כן? אני עם הברקס. יאללה. זהו, תעלה. חלק מהטיול, אחי. וואלה, זה חלק מהטיול. אם אין את זה, תקשיב, זה לא טיול. זהו, תלחץ פה מאוד חזק. אמא, אתה יודע למה גירדתי? כי הבולמים שלי הלמיקו אותו. הוא כן. טיול אקסטרים אמיתי, חבר'ה. למה? יש נווט, בין נווטים זה. משוגע רואי כבר עליו. וואי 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 וואי. חולים? תגיד, מישהו הביא אקמול, משהו? למה יש פה אנשים לא מרגישים טוב? בוא ניסע, נהנה, מה קורה, חביבי? וואלה, אסור לו להיות מוביל, חבר'ה. איזה כלי, רואים? מי עשה לך את הכלי? מאיפה זה? לינודים, הפונץ' בננה. אה, אין על העולם. אין על העולם. תראו, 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 תראו את המשוגע הזה. תראו, תראו מה הוא עושה. מי שאמר שקידו לא נוסע. ראיתם את המשוגע הזה? המשוגע. ועוד אחד, ועוד אחד. לא נכנס לפודרה אני.
מה אתם אומרים, מותר לו לנסוע בטרקטורים בחירות חבר'ה? עוד אחד, עוד אחד. שתיהם בהרצה, שמת לב? בחר מקום לא נכון. מה נשרף לו הבקר? מה דרה שלך? אה? מה דרה של הבקר שלך? מצד שמאל, רואי! אנחנו עוד מתחילים. מי שלא רוצה זה מצד שמאל, זה הכי נמוך והכי לא מסוכן. מצד שמאל, שם, לא איפה שהבחור לוקח את הגדול. מצד שמאל. אתם יודעים מה? בואו נעלה ואני אצלם אתכם מזה. תומר, זה המצפה, פה, טעות, אחי, טעות נשמה שלי. רק תזוזו חבר'ה שאף אחד לא ייכנס בכם. חבר'ה! רן, לפה, רן! תעבור, תעבור, רן! רואים מפה, כאילו פה, אבל תצא... אתה הרסת לכולם, אתה ככה, בלי להגזים. ילדים מגודלים. טוב, אתה טוב, רק תמשיך עם הגז, אחי, תמשיך עם הגז. טוב. תמשיך, טוב אתה, טוב. תן, כל הזמן אבל גז, אחי. ותי, לפה, כן, רם, טוב, עם הגז, אחי, אל תשחרר, כן. לא, זה טעות, אחי, אחורה, ותבוא עם גז קבוע לפה. טוב אתה, טוב, ימין, טוב, אותו גז, כן. יא חביבי. לפה, טוב, לפה. לא, תמשיך אבל עם הגז קבוע. טוב, אתה טוב. אתה צריך לקחת לכיוון פה. אח שלי, בעלייה, אתה אף פעם לא נוגע בברקס האחורי, אתה ישר מתהפך. שים לב. רק קדמי, בדיוק. רק קדמי. איזה פודרה מטורפת, אחי. גשם ראשון פה, אחי, אתה על הגל. פה גשם ראשון? כן. סע, טוב. טוב. יפה, רואי, דאץ. איזה עדוף. טוב, אנחנו צריכים לעלות עד למעלה. אתה רוצה בזה, בקופסה הזאת נכנס פה 2 של 42? כן. וואו, טוב, מטורף.